טיף טף טיף טף טיף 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 טף טיף טף טיף טף טיף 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 טף ילדה אחת ומטריה אחת יצאו בגשם לטיול נחמד פגשו בקצה השביל ילדה בתוך מעיל שלא הייתה לה מטריה אמרו לה בואי איתנו יבש אצלנו ויש אצלנו מקום בוא נתחיל כשנמשיך כשנמשיכו רק להקיש להקיש בקצב של הטפטוף ילדה אחת ומטריה אחת יצאו בגשם מהפילים נחמד פגשו בקצה השביל ילדה בתוך מעיל שלא הייתה לה מטריה אמרו לה בואי איתנו תזמור כבר ביחד ויש אצלנו מקום אמרו לה בואי איתנו יבש אצלנו ויש אצלנו מקום אני רוצה לשתף אתכם בסיפור אישי. הרעיון הוא לתת לכם כלים גם כן ליצור פעילויות משלכם. היינו בבית בשעות אחר הצהריים והילדה רז היא גילתה מטריה שחורה גדולה שהיא תלויה בכניסה לבית. היא ביקשה להוריד אותה וכך אני נהניתי לבקשתה. ובאופן אינטואיטיבי התחלתי לשיר את השיר ילדים ומטריה מאת דתיה בן דור. אבל פתאום גילינו שאין לנו ילדים שאנחנו יכולים לשתף במשחק. ולכן בצורה אקראית הורדתי את הבובות שהיו מונחות על הכוננית. וכך כל פעם צירפנו למשחק בובה אחרת. אבל לא יכולתי להמשיך לשיר את המילים המקוריות המופיעות בשיר, כי ברגע שאנחנו לוקחים דובי, הרגשתי את הצורך להחליף את המילים. וכך התחלנו לאלתר מילים משלנו. אז למשל, בואו נזמין דובי צבעוני או בובה חייכנית, וחזרנו לרוטינה הזאת פעם ועוד פעם, עד שהתעייפתי מלשיר, אבל הרגשתי כל פעם שהילדה משכללת את המיומנות שלה, וכשאבא חזר מהעבודה, היא רצתה להראות לו את השיר ואת המשחק שהמצאנו, והופתעתי לראות שהילדה בת השנתיים שרה את השיר במלואו, עם המילים שהיא המציאה לכל דמות שהיא החליטה להזמין ולצרף למשחק. דואט זה כשאנחנו שרים בשתיים. אתם יכולות גם לטייל במרחב, גם לטייל וגם לשיר, בסדר? אז שתי על אדום שירו רק הם, רק הם בדואט שנציאו יבואו לבואי לחקוד ילדה אחת ומטריה אחת יבש אצלנו
פרשו בקצה השביל, ילדה בתוך מים שלא הייתה ילדה בקריאה. אמרו לה בואי איתנו, יבש אצלנו, ויש אצלנו מקום. אמרו לה בואי איתנו, יבש אצלנו.